אחים יקרים ואהובים שלי, היום אנחנו נלמד כוח חזק ביותר בעולם שיוביל אותך להצלחה, שנאמר עליו, הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. עכשיו, אני יודע את זה לא רק בגלל שזה כתוב, אני מאמין קודם כל במה שכתוב, אני גם יודע במציאות שזה עובד. אני אומר לכם, אחים יקרים, השיעור היום זה שיעור שכל אחד יכול לקחת את זה אליו הביתה ולהפוך להיות בן אדם מוצלח. אני אומר לך עכשיו משפט פשוט, נשמה שלי. אתה רוצה להצליח בחיים שלך? תהיה בוטח באשם. בלי שיש לך ביטחון באשם, אתה לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אם אתם תיקחו את החיים שלכם, את הדאגות שלכם, את החבילה שלכם, את הפחדים שלכם, את הצרכים שלכם, כל אחד לפי הצורך שלו, ופשוט תלמדו להשליך את זה על הקדוש ברוך הוא. אם יהיה לך את החוכמה בינה ודעת, לקחת את הקדוש ברוך הוא בתור האבא האמיתי שלך, כי זה באמת, אין מישהו שאוהב אותך יותר בעולם מאשר אבא שבשמיים. אין אהבה כמו אבא שבשמיים, זו אהבת אמת, זו אהבת נצח, זו אהבה שלא תלויה בדבר. הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו בגלל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו נקודה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו נקודה. כלומר, כשאני עכשיו יודע שיש לי אבא שאוהב אותי נקודה, בלי בגלל, אני יכול לסמוך עליו, אני יכול לשים עליו ראש, אני יכול בעיניים שלי לצפות לו ובלילה לייחל לו. יש כוח יותר גדול מאשר כוח של תפילה, זה כוח הביטחון בהשם. הקדוש ברוך הוא שומע תפילה, אבל הוא לא חייב לבצע את זה מיד. גול על השם דרכך, בטח עליו הוא יעשה. המילים האלה הן מילים מאוד פשוטות. אני נותן לכם עכשיו את המתנה הכי גדולה שיכולה להיות לכם בחיים. כל דבר שתרצה תצליח. אתה רוצה להשיג את הבחורה שאתה רוצה? בחורה טובה? זה שם, אחי. אתה רוצה להשיג את הבית שלך? זה שם. אתה רוצה להשיג בריאות? זה שם. אתה רוצה חברים טובים? זה שם. אתה רוצה להשליח בלימוד התורה? זה שם. אתה רוצה להיות מזכה הרבים? זה שם. גול על אדוני דרכך, בטח עליו והוא יעשה. ואני הקטן אומר לכם, אין בי מעש, אין בי חוכמה, אין בי תבונה, אין בי כלום, שום דבר. אני רק יודע שיש לי אבא גדול. יש לי אבא גדול, יש לי חשבון בנק אצל בורא עולם, ואני כל בוקר אני קם. אני מפציר בכם, תעשו את זה גם אתם, נשמות טהורות שלי. אתם מתחילים את הבוקר, אל תתחילו אותו לבד. תתחילו את הבוקר שלכם, כשאת צריכה משהו בחיים שלך, כשחסר לך משהו בחיים שלך, תתחילי אותו בצורה פשוטה. לכל אלו שסובלים מחרדות, מדיכאון, מפחדים, מכאבים, בנפש, מנפש כאובה, בבקשה מכם, בבקשה מכם. יש לכם אבא גדול, תלמדו להישען עליו, תלמדו לזרוק עליו, כי הקדוש ברוך הוא יחזיר לכם, הוא ייקח אתכם. אבל זה לא פעם אחת בחיים שאתם אומרים, אני בוטחת בקדוש ברוך הוא, את יוצאת משיעור של הרב יגאל ואומרת, אני באורות, אני סומכת על הקדוש ברוך הוא. מחר, מחרתיים, בעוד 3 ימים, בעוד 4 ימים, בעוד 10 ימים, את והקדוש ברוך הוא זה אחד. אתה נהפך להיות חבר של בורא עולם, הבן של בורא עולם. כל דבר אתה לוקח את הכאב שלך וזורק אותו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, רק אתה יכול להושיע אותי, רק אתה יכול להציל אותי, רק אתה יכול להריב אותי, רק אתה יכול לפרנס אותי. כשאתה בצרה, מה אתה אומר? במי אתה נדבק? על מי אתה נשען? אין לי על מי להישען, הייתי עקשן. עקשן, כי אין לי מישהו אחר, למי אני אפנה? יש רק אחד שהוא מקור של כל הטוב בעולם. הוא מקור של כל הכסף שבעולם, הוא שופך, שופך עליך. אני רק דבר אחד אני יודע, ואני מפציר בכם, בבקשה מכם. חוסו על חייכם, אתם רוצים חיים טובים? אנחנו, עם ישראל, קיבלנו מתנה, אנחנו בנים, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אנחנו בנים של אבא שבשמיים. אתם בנים שלו. תשענו עליו. תשענו עליו, תבטחו בו. תבטחו רק בו. וכל היום וכל הלילה, כל המחשבה שלך צריכה להיות, כשיש לך תקלה, ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בישועתך. ישועה אמיתית. באם אתה בוטח בצור העולמים, במי שאמר והיה העולם השתבח שמול עד, בכוח החזק ביותר בהיסטוריה, בעוצמה בלתי נגמרת של בורא עולם השתבח והתעלה שמול עד, הקדוש ברוך הוא, אין סוף ברוך הוא, רק מה? הוא יהיה איתך כשאתה תהיה איתו קודם. אתה תהיה איתו קודם, אתה תישען עליו, לא כוחי ועוצם ידי. מי שיוצא היום מהשיעור ואומר, אני הולך לפתור את הבעיות שלי, נכשלתי בשיעור הזה. אין כזה דבר, אני כלום. אני לא יכול לרפות את עצמי, מישהו יכול לרפות את עצמו? בריאות זה לא בידיים שלך, זיווג זה לא בידיים שלך. החיים שלך לא בידיים שלך, אתה רוצה להאריך ימים? הבוטח בהשם, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, היה השם יבטחו. והיה כעץ שתול על מים, מה זה עץ שתול על מים? עץ שתול על מים זה עץ
עץ מחכה שישקו אותו, אבל יש עץ שלא מחכה לשום דבר, הוא נמצא על מים, שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו. אתה יודע מה זה עץ שתול על מים? הוא נמצא על הנהר, הנהר כל השנה משקה אותו. הבוטח בהשם לא מחכה לאנשים שיעזרו לפלוני, אלמוני, פלמוני ושלמוני, ומייקלוני או כל מישהו אחר. הוא בוטח רק באחד, רק באחד, במי שאמר והיה העולם הכי יקרים שלי. בבקשה, למי שיש דאגות, למי שיש חרדות, למי שיש פחדים, תזרקו אותם על בורא עולם. השיעור הזה לא יעזור למי שלא חוזר עליו. אין מה לעשות, צריך לשמוע אותו פעם, השכם והערב, השכם והערב, השכם והערב. אני רוצה שיעירו אתכם באמצע הלילה, יעירו אותך באמצע הלילה, ואתה אומר לי, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, יש בעיה, יש פתרון. יש חוסר, יש מילוי, בורא עולם ימלא אותו. אני צריך, חסר לי את זה ואת זה ואת זה, אשלך על השם יאבך והוא יחלקלך. זרוק על הקדוש ברוך הוא את החבילה שלך, יש לך אבא גדול, הוא יפתוח לך את כל הבעיות בחיים. כל בעיה שתהיה לכם, תפנו רק למקור העליון. אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשוע, אם אתה סומך על פלוני, על אלמוני, החקר שלי, אכזבות כל ימי חייך. לא בגלל שאנשים רעים, אנשים טובים, אין להם יכולת לעזור לך. פוליטיקאי משתבח שמול עד, אריה דרעי שיהיה בריא. בבחירות הוא מבקש ממני, תעזור, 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 תעזור. הוא אומר לי, הבן אדם היחיד שלא ביקש ממני כלום זה אתה. אתה יודע, יש לו כוח, שר, עוצמה, תדדם, תדדם. אני לא צריך, ברוך השם, יש לי הכל, יש לי את בורא עולם, מה אני צריך? עם כל הכבוד לבני אדם, הם לא יכולים לעזור לך באמת. בן אדם בעולם הזה הוא מוגבל. בת ישראל יקרה, את רוצה להתחתן? אני רוצה שתלכי הביתה ותשאגי לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול להושיע אותי, אני סומכת עליך במאת האחוזים. אתה תביא לי את החתן שלי, תמצא לי את הזיווג שלי, את הבעל שלי שיואב אותי. אתה תיתן לי את הברכה במעשה ידיי, אתה תיתן לי את הפרנסה שלי. כי רק אליך נשואות עיניי, ולא לבטוח באף אדם בעולם, בשום בן אדם בעולם, בשום כוח בעולם. כי אין כוח בעולם שבאמת יכול לעזור לך, כי כל הכוח של בני אדם זה ממנו. והקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו מעליו. אומר חובת הלבבות, ופה אני חייב להזהיר אתכם. הבוטח בזולת השם יתברך, מסיר האלוהים השגחתו מעליו ומניח אותו ביד מי שבטח בו. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שבוגדים בו. כלומר, אם אתה עכשיו הולך וסומך על מישהו אחר, למשל דוקטור, אדם יש לו בעיה רפואית. יש לו בעיה רפואית, היה לי לפני כמה שנים דלקת במעיים חריפה מאוד. נתנו לי אנטיביוטיקה ראשונה, שבוע עזר לי, אחרי שבוע חזר לי. עוד דלקת חריפה, עוד פעם אנטיביוטיקה חזקה יותר, לא עזר. חריפה יותר, רופא אחד אמר לי במילים האלה, דלקת שיש לך, זאת צרה צרורה, היא לא עוברת. שום אנטיביוטיקה לא עוזרת, זה תמיד חוזר. חייכתי באותו רגע, הוא חשב שאני לא נורמלי. הוא אומר לי, למה אתה מחייך? למה אתה מחייך? באותו רגע הבנתי, אין לי על מי להישען. אין דוקטור בעולם שיכול עכשיו לרפות לי את הדלקת במעיים. יש לי רק את אבא שבשמיים. אם הרופא אומר לקחת אנטיביוטיקה, צריך לקחת אנטיביוטיקה. אבל אוי ואבוי למי שסומך על האנטיביוטיקה. יצאתי משם אחים יקרים ועיניי נשואות ואמרתי, בורא עולם, רק אתה מרפא אותי. זהו. והדלקת הזאת נעלמה 5 שנים, משתבח שמו לעד, נעלמה לחלוטין. אני לא יודע מה זה, זה לא מעניין אותי. שכחתי מזה לגמרי. אותה צרה צורה שאמר שלא עוברת. ממי תהיה לי ישוע? ממי שאמר והיה העולם, השתבח שמו לעד, הרופא האמיתי, הרופא שאנטיביוטיקה יש לה תופעות לוואי. לתרופה של הקדוש ברוך הוא אין תופעות לוואי, זה רפואת הנפש, רפואת הגוף אמיתית, אותו דבר לדיכאון שעברתי בחיים שלי. זה כאב לב, אני חושב שצער הנפש זה הצער הכי גדול שיש בעולם. שלא תדעו מה זה בחיים שלכם. הלכתי לכל הבדיקות האפשריות של הלב, של הגוף, של הכליות, של הגרון, של בלוטת התריס, כל מיני בדיקות עשיתי כדי לבדוק מה עובר עליי. עד שהחלטתי, זהו. עשיתי החלטה אמיתית, אמיתית, אמיתית. אני עכשיו הולך רק עם בורא עולם. אני רוצה לשכנע אתכם, היום. רק אחד יכול להוביל אתכם בחיים שלכם. רק אחד, אחים יקרים שלי. מי שאמר והיה העולם, כל השאר זה כלום. אין להם יכולת. אם אתה בוטח באבא שלך, מסיר האלוהים השגחתו מעליו ומניח אותו ביד מי שמתח בו. תסתדר עם אבא שלך, אחי. יהיה לו כסף, יהיה לו. לא יהיה לו כסף, לא יהיה לו. אתה חס ושלום הולך למשפט. אתה סומך על העורך דין שלך? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, לך עם העורך דין שלך, יהיה לו מילים טובות בפה לשופט? יהיה לו מילים טובות בפה לשופט. לא יהיה לו מילים טובות בפה לשופט? לא יצליח מהשופט שלו. כל אחד ואחד איפה שהלב שלו נמצא. על זה אומר חובת הלבבות משפט מחץ. אל תסמוך על הידיים שלך, אל תסמוך על הדיפלומה שלך, אל תסמוך על החוכמה שלך, אל תסמוך על היופי שלך, אל תסמוך על ההורים שלך, אל תסמוך על מנהל הבנק, כלום. כי מהם לא תצא תשועה, כי הם לא יכולים, הם לא רעים.
ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם בשר זרעו מן השם יסור ליבו. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו מן השם יסור ליבו. חס ושלום, תראו מה כתוב על בן אדם שסומך על בני אדם אחרים, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אבל אני פה! למה לא תישען עליי? תצאו מפה היום בהחלטה. 10 דקות ביום של חיבור שלנו לבורא עולם שאין עוד מלבדו. 10 דקות ביום שאתם לומדים חובת הלבבות שער הביטחון, כי אתם צריכים את זה, כי אתם צריכים לדעת כל יום שאין לכם על מי להישען על אביכם שבשמיים. אתם תצליחו בגדול, בגדול. מי שיצא מפה היום עם תובנה כזאת היא חזקה. אני יוצא מפה היום עם תובנה חד משמעית. אני עם בורא עולם קוראת ברית לנצח. את כל התקלות שלי, את כל החסרונות שלי, את כל הבעיות הנפש שלי, שלכל אחד מי יש את הסריטה הקטנה שלו, את כל הקשיים שלי, את כל הצרכים שלי, אני זורק על אבא שבשמיים משתבח שמולד, עם האישה, עם הילדים, עם הפרנסה, עם הזוגיות, שאני כל כך רוצה שבעזרת השם הרווקים והרווקות יתחתנו, שימצאו זיווגים. אני אומר לכם, אתם תמצאו את זה מעל הטבע, מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, שומע תפילה, שומע השתבח שמולד, מי שנושא עיניים לקדוש ברוך הוא. נלמד איתכם ביחד איך בונים את זה. אני לא אתן לכם רק סיסמאות, נלמד ביחד איך בונים את זה. אבל את הנקודה הראשונה אני רוצה מסמר 10 בפנים. אח יקר שלי, אין לך מקום אחר בעולם. כל דבר שתעשה בחיים שלך, תתחתן עם אישה בלי בורא עולם, כלומר בלי ביטחון בהשם. תתקשר כל היום לשטחניות, תתקשרי כל היום לשטחניות, תמצאי לי חתן, תמצאי לי חתן, תמצאי לי חתן, את בידיים של השטחניות. יש טעויות? מלא. יש נפילות? מלא. יש מקום אחד שאין בו נפילות. ואת כל היום שלך, את כל המחשבות שלך, את כל הביטחון האמיתי שלך, שאת כל כך רוצה לבנות בית בישראל, יש רק אחד שיכול להביא לך את החתן שלך. אין עוד מלבדו. אין עוד מישהו שיכול לעזור לך, גברת, למצוא את החתן שלך. אין עוד מישהו שיכול לרפות אותך מהדאגות שלך. אין מישהו שיכול לתת לכם כסף. אין מישהו בעולם שיכול לתת לך כסף. פגשתי אנשים, טייקונים. טייקונים הכי מכרים, כלום. פתאום בא לך בן אדם הכי פשוט שבעולם, הכי דרוי שבעולם, נותן לך תורם 100,000 שקל, תורם זה, תורם זה, תורם זה, השתבח שמולד, אתה רואה בחוש, אומר לך הקדוש ברוך הוא, צא מהתמונה, צא אחי מהתמונה, כי אתה לא שחקן במשחק בכלל. תן לי לנהל את החיים שלך, ותראה איך שאני מנהל אותך בנשיקות, והכי מכרים בנשיקות, אבל בתנאי, אתם קורטים איתו ברית, אתה קורט איתו ברית, אחי. ברית קרותה בינך לבין בורא עולם. אין לך על מי להישען, אלא על אביך שבשמיים. תוציא את כולם מהמשחק שלך. יש רופאים, צריך ללכת לרופא. אתה הולך לרופא כי אתה חייב, השם ציווה אותך ללכת לרופא. ורפא ירפא. זהו. אתה יושב מול הרופא, מה אתה אומר לי הרופא לעשות? לקחת את הכדור הזה? אין בעיה. אני מצייר לו על המצח. י' ו-A ו-ו' ו-A. בורא עולם משתבח שמולד, מלך העולם. הוא המלך הגדול, אני סומך עליו, הוא ירפא אותי. אתה שליח נאמן, שליח טוב, שליח נחמד, אבל אתה לא יכול באמת לעזור לי. יש רק אחד שיכול לעזור לי, זה מי שאמר והיה העולם. כסף אותו דבר. אתה הולך ללמוד, אתה הולך לעבוד, אתה יוצא בבוקר לעבודה, תמשוך על עצמך שפע, יהודי יקר, יש לכם כוח בידיים, יש לכם כוח בפה, ויותר חזק מהכל, יש לכם כוח במחשבה, מחשבה מייצרת מציאות. מחשבה מביאה שפע על בן אדם, מחשבה טובה, ישתבח ויתעלה שמו לעד, מחשבה חיובית, מחשבה טובה, של מחשבה עוצמתית מורידה לך שפע, אני בן אדם מצליח. ברגע שאתה יוצא מהמשחק, ברגע שאתה מסתכל ואתה מבין, זה לא אתה, זה לא אתה, זה בורא עולם, אין גבול ליכולת שלך. רבי נחמן מברסלב עליו השלום חידש את זה, אמר שאדם צריך להאמין בקדוש ברוך הוא, אבל להאמין גם בעצמו. מה זה להאמין בעצמך? אתם יהודים? כל אחד ואחד שנקרא בשם יהודי, בכתר הנפלא והיפה הזה, בכתר הטהור הזה, בכתר המכובד הזה של יהודי, אתה קור אטומי, אתה קור אטומי. תבינו, הנשמה שלכם זה לא משחק ילדים. הנשמה שלכם חלק אלוה ממעל, אתם יכולים להוריד עולמות, להוריד שפע אינסופי עליכם. השתבח שמו לעד, על ידי מה? מחשבה. מחשבה, אני בעזרת השם יתברך יצליח בכל אשר יפנה, יסכיל ויצליח. מתי אני מצליח? כשאני לוחץ על הקודים הנכונים. על הקודים הנכונים. ואם יגאל כהן, ילד משכונת התקווה, בא ועומד לכם, אחים יקרים שלי, עשיתי את הכל בחיים שלי, הייתי אני מרוד, אני מרוד, עד שקיבלתי את הספר הזה, חובת הלבבות. כל הדברים מסביב לא מעניינים אותי, אני רק הולך על זה. ואני אומר לכם, יש לכם נקודה אחת בחיים, כפתור אחד, תלחצו עליו, מורידים על עצמכם את השפע. שלוות נפש, אתם רוצים שלוות נפש?
אתם רוצים בריאות בנפש שלכם? את רוצה להיות שלווה ושקטה? הכל בידיים של בורא עולם והכל יסתדר על הצד הטוב ביותר, ואני אומר לכם, זה מסתדר, זה מסתדר, זה עובד. זה כאילו שהקדוש ברוך הוא שולח לך מלאכים שמברגים לך את כל הברגים לפני שאתה מגיע. בכל מקום שאתה נוגע זה זהב, זה טוב, זה יהלומים, משתבח שמו לעד, הבוטח בהשם מסוגר. אבל יש כתובת אחת. נשמות טהורות שלי, חוסו על חייכם. אתם יהודים? בורחתם. בורחתם. אתם לא סתם. אתם לא מבינים מה זה בורחתם. אתם חושבים שלהיות יהודי זה רק לשמור שבת ולהניח תפילין ואני צריך להתפלל 3 תפילות ביום? נכון. אבל יש לכם את הברכה הכי גדולה בעולם. אפילו נשיא ארצות הברית לא יכול להגיד שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא לא יכול להגיד הבוטח בהשם חסד יסובבנו, כי הוא לא חלק מהאומה הנפלאה הזאת. אתה חלק מהעם מטורף, כוח עוצמתי. אתה והרסתיך לי לעולם. ברור העולם אומר והרסתיך לי לעולם. והרסתיך לי בצדק ומשפט ובחסד ורחמים. בורא עולם קראת איתנו ברית. אתה והוא נישואים, אין להם נתק. אי אפשר להתנתק מהנישואים האלה שלנו עם בורא עולם. הקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמולד, לקח אותנו לאישה, כפה עלינו הר כגיגית ואמר אתם בניי ואני האבא שלכם, וכל מה שתצטרך בחיים שלך לעולם, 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 עד 120 בעזרת השם, יש לך את האבא הגדול ביותר בעולם. אם אתה תישען עליו, אם תפתח בו, אח יקר שלי, אין לך מה לפחד. תצליח בכל מעשי ידיך. כל אשר יעשה, יצליח. פרנסה, בריאות, הצלחה, בריאות הנפש, בריאות הגוף. חברים טובים, מזכה הרבים. פוטנציאל שלך, תנצל אותו על ידי שתזכה את הרבים. שתעשה דברים גדולים למען אחרים. לא תהיה בן אדם שדואג רק לעצמו. תהיה בן אדם שדואג לאחרים. אחים יקרים ואהובים שלי, צים לדרך, אתם יוצאים מהשיעור היום בעזרת השם. יש מקום אחד בעולם שבו יש את התשובות לכל השאלות שלכם, לכל החסרונות שלכם, לכל ההצלחות שלכם, זה אצל בורא עולם. קחו את זה אליכם הביתה, כל יום חובת הלבות 10 דקות שער הביטחון. ביטחון בהשם זה המתנה הגדולה ביותר בעולם. הבוטח בהשם מסוגר. שהשם יתברך ייתן לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם.